שלום חבר הכנסת מתן כהנא ימינה. שלום אור. היום הגשת לוועדת השרים לענייני חקיקה חוק יועמ"שים בעצם, שאומר שהשר יכול לבחור את היועמ"ש שלו ולא צריך כל מיני מכרזים וועדות איתור וכולי, שהוא יוכל לקדם את המדיניות של המשרד. אני טוען שיש לנו היום בעיה קשה של משילות בממשלת ישראל. בסוף, בגלל הפרקטיקה המשפטית הנהוגה, שרים... שבויים של היועצים המשפטיים שלהם בנושא, בקידום עניינים שחשובים להם ואני חושב שיועץ משפטי לממשלה התפקיד שלו הוא לא להיות סליחה, יועץ משפטי של שר הוא לא להיות שומר סף אלא לקדם את המדיניות של השר שנבחר אבל חוק הזה כבר אמיר אוחנה בעבר אה, הגיש אותו בכנסת הקודמת בממשלה הקודמת בוא, בוא נדבר ככה וחברת הכנסת, שרת המשפטים איילת שקד חברת מפלגתך הגישה את הסיפור של ועדת האיתור, היא הגיעה לאיזה פשרה ההפך ממה ש... זאת אומרת, לא ההפך בין היועץ המשפטי עליהם לבין מה שאמיר אוחנה הגיש שזה דומה למה שאתה מגיש. בעצם היא הגישה משהו מרוכך יותר. ההצעה יהיה. שאני מגיש היום היא כמעט קופי-פייסט של ההצעה שאמיר אוחנה, יואב קיש, דוד אמסלם ועוד ח"כים מהליכוד הגישו, ולכן אני כל כך משוכנע שהיום אמיר אוחנה יתמוך בהצעה הזו בוועדת השרים לענייני חקיקה. מה שהיה בפעם הקודמת זה בגלל שהיה את המטריה האווירית, מטריית ההגנה האווירית שנתניהו העניק לכל מערכת המשפט, יחד עם כולנו, איילת שקד בתבונתה הפוליטית הבינה שהס שיתוף פעולה או בתיאום עם אמיר אוחנה, הם הגישו בעצם שתי הצעות. אחת של אמיר אוחנה, שאני מגיש אותה היום, ושנייה מעט יותר מרוככת שהוגשה כהצעת חוק ממשלתית. שתי הצעות החוק האלה, איילת שקד העבירה אותן בוועדת השרים לחקיקה, אך לצערנו, כמו שהיה צפוי, בנימין נתניהו וכולנו טרפדו את זה בוועדת חוקה, חוק ומשפט, חוק, ואף אחת מההצעות האלה לא עברה. עכשיו יש רק. לו את כחול לבן, שלא ייתנו לזה לעבור, ואתם תגידו מימין, אה, הנה, ניסינו להעביר את זה, אבל לממשלה לא נכנסתם, אתם לא חלק מה... זה קל מבחוץ להגיד. אור, יש, כל... פה, אור יש פה עניין אקוטי. ואנחנו, אה, לצערי, הליכוד התעורר רק כאשר אה, הסוגיה המשפטית חרכה את שולי גלומת, אה, גלימתו של נתניהו. אבל היום, לשמחתי, גם הליכוד מבין שצריכים לעשות... במהפכה אמיתית במערכת המשפט, כולל בפרקליטות, כולל בייעוץ המשפטי לממשלה וכולל בבתי המשפט. ואני מצפה עכשיו מכל שר שהוא מחזיק מעצמו, שהוא ימין, ימין משפטי, הוא צריך להצטרף להצעת חוק הזאת. אבל בהודעה שלכם, לאחר שלא נכנסתם לממשלה, אמרתם שאתם עכשיו תשמרו על שלטון החוק, פתאום הייתם נגד שחיתות. בוודאי. איך הדבר הזה שאתם נותנים לשרים, שכנגד חלקם עומד תלוי ועומד, היה תלוי ועומד כתב אישום, Uh, אתם נותנים עוד כוח לשר על פני היועץ המשפטי. או, oh, השרים והכנסת זה רפלקציה של מה שקורה במדינה. אנחנו, אני, נבחרתי על ידי העם uh, לקדם את האג'נדה שלי. השרים נבחרו על ידי העם לקדם את האג'נדה שלהם. לא יכול להיות שיועץ משפטי מגיע ודוחה ולא מקדם את האג'נדה של השר שלו. עכשיו אני רוצה להגיד לך אבסורד שקרה רק לאחרונה. תראה, היועץ המשפטי מנדלבליט לא הסכים לייצג את עמדת הממשלה בחוק ההסדרה. כי הוא טיינג שזה אחר. חוק רע מאוד, אבל מתוך השופטים, היה שופט שחשב שזה דווקא חוק טוב. עכשיו, מה אני רוצה להגיד פה? שופט עליון חושב שהחוק הוא חוק טוב, ומנדלבליט כיועץ משפטי לממשלה לא מוכן אה, לקדם אותו. זה הרי מופרך באלף רמות. אני אומר, אם אתה, היועץ המשפטי לממשלה, לא יכול לקדם את האג'נדה שהממשלה שנבחרה רוצה לקדם, לגיטימי. תגיד שאתה הולך הביתה, תן לטוב ממך לעשות את הדבר הזה. אז mm. מה לגבי היועץ המשפטי לממשלה, באמת, מה אתה חושב שהוא צריך להיות? אם, את ה... אם היועצים של המשרד, אתה רוצה שהם יהיו ת"פ של השר ובעצם יהיו העורך דין שלו? ככה אתה מצפה גם ליועץ משפטי לממשלה, אני לא... לחלוטין... להפריד בין התפקידים שלהם, בין התובע הכללי יפ, לבין יפ, ה... יפה מאוד. אז היום בוועדת השרים עולה הצעת החוק שלי לעניין אה, יועץ משפטי לשרים כמשרת אמון. אבל הגשתי עוד הצעת חוק, שבדיוק מדברת על הפרדת התפקידים של יועץ משפטי לממשלה. בק... יהיה אחד שהכובע שלו הוא יועץ משפטי לממשלה, והוא יקדם באופן, מבחינה אה, מצו... משפטית, את האג'נדה של הממשלה הנבחרת, ויהיה מישהו אחר, בכובע אחר לחרטון, שהוא התובע הכללי. אוקיי, okay, בוא נעבור לעניין הגיור. היה קרב בינך לבין סמוטריץ', אתה צייצת על זה שהחוק שמקדם דרעי, הוא בעצם, אתה לא תומך בו, אתה רוצה ללכת לחוק אחר בנושא הגיור. תבהיר לי את הפערים בינך לבין סמוטריץ'. Oh, ראשית, זה ממש לא קרב. בצלאל ואני מאוד מיודדים, פועלים בשיתוף פעולה הדוק במגוון נושאים, וגם בנושא הזה המרחק בינינו הוא לא גדול. בסופו של דבר חשוב לציין שכל הוויכוח בינינו הוא תחום עמוק עמוק בלב ההלכה האורתודוקסית. אף אחד מאיתנו, בטח לא אני, מנסה לפרוץ במילימטר את ההלכה האורתודוקסית. אני נשען פה אך ורק על גדולי התורה של הציונות הדתית, על הרב דרוקמן, על הרב אריאל ועל הרב דרורי, על עוד מספר רבנים מגדולי הציונות הדתית שעסוקים בנושא של גיור כבר שנים, שסמכו את ידם על מתווה ניסים. Uh, יש פה איזה ויכוח, uh, איך בין זה... זה נשים, רק נזכיר, זה אותו מתווה שעוד פעם, הממשלה הקודמת, הממשלה לקראת שיצאנו לכל המערכות הבחירות האלה, לקחה, היה uh, uh, בעיה של, של הגיוס שבג"ץ uh, <בגץ> נתן, okay. ולכן אמרו שיעשו מתווה, ובסוף החרדים לא הסכימו. אור, oh, מערך הגיור שלנו הוא בעצם, צריכים להודות, הוא נמצא במצב רע מאוד. בסוף יש פה uh, 450 אלף uh, ישראלים, רובם מזרע ישראל. שרוצים להיות יהודים, ומערך הגיור לא נותן להם מענה. עכשיו אני שוב, אני מדגיש, זה חייב להיות, אך ורק, במסגרת ההלכה האורתודוקסית, כפי שיוראו לנו, גדולי הדור שלנו. אבל בתוך הדבר הזה, אפשר לעשות את זה בצורה כזאת, שתעשה את זה בצורה מקרבת, שתכניס לתוך העם היהודי עוד רבבות אנשים שרוצים בזה ומעוניינים להיות שם. ואני אומר לך, בסוף אני אך ורק אלך לפי הפסק ההלכה של הרב דרוקמן, והרב אה, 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 אריאל בנושא הזה, ואני מקווה שגם בצלאל סמוטריץ' יחד איתי יקדם את השיטה הזאת. שההצעה שלך מה? להקים רשות לאומית לגיור שתהיה תחת הרבנות? תחת לי... משרד הדתות? בסוף זה חייב להיות ממלכתי. אך ורק הממלכה, מדינת ישראל, היא זו שעוסקת uh, בגיור, כמו שבביטחון uh, עוסק uh, גם צה"ל, גם המשטרה, גם השב"כ, גם המוסד. גם בנושאי דת יש לנו את הרבנות הראשית, אבל היא לא יכולה להתעסק בזה לבד. צריכים נושא uh, uh, רשות ממלכתית ייעודית שעוסקת בדבר הזה. מי שימנה את ראש הרשות הזו יהיה בהסכמת הרב הראשי uh, לישראל. ככה, אני מזכיר שגם... אני יכול להבין? רגע, רק שנייה, עוד דבר אחד. גם ההרכבים, בסוף, מי זה ההרכבים הרבנים שעסקו בזה? שני רבני ערים. זה רבנים גדולים שממונים על ידי הרבנות הראשית, ועוד דיין מטעם הרשות הממלכתית, זה, זה יהיה עמוק בתוך ההלכה, וצריכים לעשות... מה לס... קורה אם מחר יש קואליציה כזו ששר הדתות הוא לא בן אדם דתי? או, או יש קואליציה כבר הייתה כזאת שאין חרדים ואין דתיים בפנים, ו, ו... ואז אומרך, מה א קורה? א', מצחיק שאתה שואל, אני אומר לך, ככל שאני חושב עם עצמי, אה, הרי אני בעזרת השם, ביום מן הימים אני כנראה לא אהיה ישר שר האוצר או שר הביטחון. הלוואי והייתי יכול להתחיל את דרכי uh, כשר, כשר הדתות. אני חושב שזה דבר כל כך חשוב uh, לעם ישראל ולמדינת ישראל, שהלוואי והייתי יכול uh, לטפל בנושא האלה. זאת אומרת, אם ימינה נכנסת לקואליציה, אתה רוצה את uh, שר הדתות. אני בלי שר הדתות לא נכנס. <laughs> אגב, אגב, איפה זה, זה עומד באמת עם הכניסה שלכם לקואליציה? תקשיב, אור, זה נורא קל. בנימין נתניהו לא רוצה אותנו בקואליציה, הוא לא רוצה uh, אנשים שימשכו uh, אותו ימינה, הוא לא רוצה אנשים... שיטפלו באמת בדברים האלה. הוא רואה שיש היום למשל בקורונה. הוא רואה שיש היום רק בן אדם אחד במדינת ישראל שבאמת יכול לקחת את הנושא הזה על הכתפיים שלו, קוראים לו נפתלי בנט. כל שאר השרים, הממשלה מתעסקת בכיבודים, באאודי, בבתים של ראש הממשלה, בפיצול בין מים ל ל ל להשכלה גבוהה. רק נפתלי בנט בא עם uh, תוכנית אחת סדורה איך לטפל בנושא הזה של הקורונה. נתניהו לא רוצה את הנושא. הרי נתניהו זימן אותו ללשכתו. באותו, באותו, באותו יום לאחר המפגש עם מועצת יש"ע, mm. ולאחר מכן זה התפוצץ כי נפתלי לא רצה להגיד. אור, oh, זה בדיחה, זה ספינים, נתניהו לא רוצה אותנו בממשלה אם הוא לא, היה רוצה... לא, מה היה באותו זמן? הרי גם בימינה הודעתם שבגלל שהוא הוציא איזו הודעה נגד. אור, נתניהו לא רוצה אותנו בממשלה, זה פשוט וקל. אם הוא היה רוצה אותנו בממשלה, הוא היה עושה איתנו משא ומתן. כאילו, עזוב, הוא לא רוצה, חבל לדבר על זה, זה להשחית מילים. למה? אין עכשיו איזושהי אופציה שהוא אומר, אתם מקבלים X, Y, Z, ואתם נכנסים? שר הדתות, שר הבריאות. <laughs> אם, אם הוא יבוא עם אופציה שתראה לנו, שיש לנו דרך להשפיע, שיש לנפתלי בנט דרך אה, באמת לבנות פה את המערך הזה, שהתמודד עם, המ... עם הגל השני של הקורונה, כמו שנפתלי בנט הוציא תוכנית מסודרת וכבר כתב אותה רק נשאר הלוואי ונוכל לעשות את זה, אבל נתניהו לא רוצה אותנו, למה לא? אתה... אבל זה נראה מאוד מוזר, עד עכשיו הייתם תמיד לצידו של נתניהו, תמכתם בו, היה קצת ביקורות מכאן ושם, ופתאום אתם במאה כמה שמתהפכים <laughs> עליו. זה, זה באמת נראה מאוד מוזר, כי אנחנו באמת היינו איתו, והוא בעט לנו בראש, מה לעשות? אז אם הוא בעט לראש, אז זהו, תוקפים אותו על כל דבר שהוא עוסק? רגע, אנחנו עניינים, אנחנו לא תוקפים אותו. תראה, שים לב, למשל, שבנושא המשפטי, אנחנו לא תוקפים אותו. בסדר? אנחנו לא תוקפים אותו בנושא המשפטי. את, את, את אותה הודעה שאמרתי, ש, שאתם פתאום נלחמים בשחיתות. רגע, אנחנו נלחמים בשחיתות, למשל, בכל הצורה הזאת שאנחנו רוצים להקטין את הרגולציה. הרי רגולציה, גם הראיתי את זה באחד מהסרטונים שפרסמתי, שיש פה במשרד הבריאות גוף שאחראי על יבוא, שחיתות, זה לא בכאילו. נחזור לנושא הדתות. דווקא בעניין הדת, אני חושב שבקהל המצביעים של ימינה, או בציונות הדתית, mm -hmm. יותר קשה להגד אנשים סביב הדת, כי יש הרבה מחלוקות אצלנו. ודווקא בנושא הלאומי יותר קל להגיד ריבונות, להכין ריבונות, יהודה ושומרון שם יש כמעט קונצנזוס, mm -hmm. לפחות מי שבחלק הימני, בפלח הגדול הזה, תחת ימינה. ואתה אומר לו, אני מנופף בדגל הדת, אתה רוצה גם להקים עכשיו שדולה, נכון? נכון. נכון. אור, אני, אני, אני לא באתי לפוליטיקה כדי לעשות רק מה שקל. אני באתי לעשות מה שצריך, בסדר? באתי אחרי 28 שנה, שנים של שירות מאוד משמעותי בצה"ל, עשיתי את מה שצריך, ועכשיו בפוליטיקה אני אעשה מה שצריך. אני אומר לך שמצב שירותי הדת בארץ ישראל נמצא במצב לא טוב. אני עומד להקים שדולה, שדולה שמטרתה שיפור שירותי הדת. עכשיו שוב, זו לא שדולה שתתעסק בהלכה. אני חס ושלום מלפגוע... הפסיק מהשולחן ערוך. אני אומר, את השירותים שמדינת ישראל החליטה כבר שהיא נותנת, בואו נעשה את זה כמו שצריך. נשפר את השירותים של מתן הכשרות, נשפר את השירותים של המועצות הדתיות במקומות האלה. אתם לא ח... חוששים שפה זה יקרע את הציבור לא, שלכם לא, לשניים? לא, לא, זה... לא, לא, לא. כאילו ללחוץ על הפצעים שגם ככה מנסים, בכל החיבור הזה של ימינה, ניסו לאחד אחד את השני. נהפוך הוא, נהפוך הוא. אני חושב שהעיסוק הזה שלנו דווקא בסוגיות האלה, הוא, הוא עיסוק שיאחד את כולם, כי בסוף יש לנו, יש לנו דרך יש לנו לנו תורה, נכון, אפשר להתעסק במה שמפריד, אבל לא, על הרוב אנחנו מסכימים, אנחנו אנשי הלכה, אנחנו אנשי ציונות דתית, אנחנו תורה ועבודה, ואנחנו נדע למצוא את הדברים המאחדים, ואיפה שיש ניואנסים שאנחנו מתווכחים עליהם, כמו שבצלאל ואני עושים את זה בהרבה כבוד אחד לשני, מתוך הערכה הדדית זה לזה וזה לרבותיו של זה, נמצא את דרך שאלה עבר. אחרונה, איך היחסים עם הרב רפי פרץ? אני אוהב את הרב רפי פרץ, מעריך אותו, אני מתכתב איתו בוואטסאפ, אני מדבר אית באמת, אדם אהוב, אני חושב שהוא עשה טעות פוליטית, זה לא משנה כלום לגבי איזה בן אדם מדהים. חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, תודה רבה לך. תודה רבה, אור.